אני איתך, תגיד שאני שלחתי אותך. אז זאת אומרת שלא יכול להיות שהוא נתן את זה בדבר הזה, אנחנו גם יודעים שזה לא שם, אלא היה איזה חידוש. אנחנו לא צריכים להתפלל, אנחנו צריכים לזעוק. והמצב שכיום, הזעקה הזאת, זה מה שהשם מחכה לה, כי אתם, הזעקה היא לגאולה, לא לשום דבר אחר. לא. לא לשל... זה... אני אדבר איתך בשיחה סגורה, עזוב אם מאמינים לי או לא מאמינים, זה לא שטוי. זה חד וחלק שתבינו רק, כל אלה שמשייכים את עצמם בצורה זו או אחרת, לגרעין הזה שסובב את רבי חיים, לא נכנס לזה, כי לא רוצה להיכנס פה לדברים שאחר כך יספחו את החיים, הם בעצם רובם הוזרקו, ואני יודע בוודאות שכל מי שהוזרק, זאת אומרת לא שייך, זאת אומרת הוא בודל והתבדל מכולנו. עכשיו, מי שהוזרק ועשה ועושה תשובה, ומנסה, זאת אומרת, זה מישהו שניתנה לו הזדמנות נוספת. נמצא לו הזדמנות, והוא מנסה לנצל אותה בכל כוחו. ואנחנו מכירים כמה אנשים כאלה. ומרוב שהם רוצים לעזור, והם רוצים, אז זאת אומרת, הם עושים יותר מכולם. ויש כמה כאלה אנשים טובים שסופגו פה, לא רוצה להגיד שמות, אולי הם לא רוצים שידעו, שספגו, אבל השם נתן להם הזדמנות שנייה, ובעזרת השם אנחנו גם מתפללים עליהם, ואנחנו גם באותה הזדמנות שנייה, בתוך מה שהם עושים בשביל לעזור לאחיהם ולאחיותיהם, כי הם אלו שבעצם קמים ורוצים לתרום את עצמם ולתרום כספים ולעשות, והם בודדים, אבל דווקא מהם, אתה מבין שהתשובה שלהם אמיתית, ולכן היא תתקבל. עכשיו, הדברים האלה מבחינת הרעיון, קודם כל שניגע בו, אז אמרנו על החלומות, איך הם מתקיימים, אני לא עכשיו אעשה את השיעור על החלומות, אלא יש לנו הרבה דברים על מה לדבר, אז אני אדבר רק על הקצה שבחלומות, שבעצם גם יעקב, שבא ואומר גם לבנים שלו, וגם הוא אומר את זה לאורך כל מה שהוא עושה. קודם כל, גם כשלבן, אותו בלעם, אומרים שבלעם הוא הבן של לבן, או שזה לבן עצמו, יש דעות חלוקות, אבל שימו לב רגע, כשהוא בא לפגוע ביעקב, הקדוש ברוך הוא בא אליו בחלום. זה נקרא במראות הלילה. הוא בא אליו בחלום, מלאך השם אומר לו, אוי ואבוי לך, אם אתה מתקרב או מעיז לגעת ביעקב, או בכל אשר לו. וזה גם מה שלבן עושה, תוך כדי שהוא פוגש אותו, ואז הם בונים את גל העד הזה, שאותו גל העד, זה יהיה הסמל בינינו לבינו, כבינו בין יעקב וצאצאיו, שהוא לא יעבור לעולם את החומה הזאת, בשביל לפגוע בעם ישראל. וראו, בתוך הפרשה הזאת שנקראת בלק, הוא לא מקיים את אותה שבועה, כי אם אמרנו לבן זה בלעם, ככה כתוב במפרשים, אנחנו לא מבינים את זה, כמו שיעקב זה יוסף, זה אותה נשמה, אבל שהתחלקה פה לשני אנשים, לא מבינים בזה, לא מתעסקים בזה כרגע. אבל אותו בלעם יש לו את אותו עניין, שהוא ולבן זה אותו אחד, כתוב כי לבן הוא בלעם. ולבן שקורט את הברית וגל העת שהם שמים בינו לבינו ועושים שבועה שאף אחד לא יפגע בשני, אבל אתה פתאום מוצא את בלעם חוצה, בא לחצות, וגם כרגע הוא בא לחצות את אותה שבועה. מה לך ולבוא ולקלל? מה לך ולבוא להשמיד ולבלוע עם? אנחנו כשפותחים את ליל הסדר, תקראו בשורה הראשונה באגדה, וגם קוראים לזה אגדה, לא סתם שישמע לילדים, אגדה באלף, כאילו משהו שזה, משהו דמיוני כזה. אסור להגיד אגדה של פסח, זה סיפור יציאת מצרים, וגם הסיפור הזה בא ולא אגדה. אגדה זה עשו האילומינטים, בשביל שנחשוב שזה משהו של אגדה, כי כשילד שומע אגדה ואגדה, אגדות
האחים גרין, או אגדות של סינדרלה, והאגדה של פסח, שיהיה לו באותו משקל בתובנת ההכלה וההבנה שלו, כשהוא ירצה להבין, הוא אומר, יושבים פה כל החבר'ה, כל המשפחה, שמח, בלגן, כוסות יין, חורוסת, אבל שומעים פה אגדה, סיפורי אגדה. וזה מה שקרה לעם ישראל, כי הם הצליחו אותו בלעם, אותו המלאק. אבל כתוב בלבן, מה הוא אומר? רצה, מה רצה לבן? הוא בא לבטל, להרוס, לבלבל את הכל. ככה כתוב. לא, זה, מה שאתה כותב זה נכון על רוב האנשים שקיבלו זרקיה. אבל יש אנשים שהנשמה שלהם כל כך גבוהה, ש... וגם זה לא הגובה של הנשמה מבחינת המקום או המיקום שהיא נמצאת פה, אלא מעט אנשים, כי נכון שזה משנה את ה-DNA, וזה משנה הרבה דברים בחשיבה ובמחשבות ובתפיסת העולם, וכמובן בשליטה מרחוק שניתן לשלוט בהם. אבל עדיין יש קודם כל אנשים שלא קיבלו את כל כמות הזרקיה, וגם אם לא קיבלו את כל הכמות, לא בטוח, כי גם המטושים הרי פגעו, זה לא רק הזרקיה פגע, גם המטוש, יש מיליונים שלא קיבלו זרקיה, אבל קיבלו מטוש, שזה נזק בלתי הפיך על אותו שינוי DNA. עכשיו, יכול להיות, הכל יכול להיות, אבל בוא רגע ניגע, בוא עכשיו בלי שאלות, בוא ניקח את זה רגע למקום שנוכל להבין רגע את התובנה וההבנה. אז כשאנחנו רואים את המצב שאנחנו נמצאים בו כרגע, של עם ישראל, זאת אומרת, אתה רואה את החושך, אתה רואה את המכה הקשה הזאת, במיוחד עם, אבל תראו, גם אלה שצופים עכשיו בשיעור, וכותם, וכל אלו, הרי לא, כמעט כולם, או רובם ככולם, לא עושים שום דבר חוץ מלכתוב טופס, טופס אותיות פוסט, זאת אומרת להקים קבוצות שמבלבלות מהבוקר עד הערב ומברברות ומספרות מה הם ראו אצל ההוא, העתק הדק, לא יודעים, הכל פייקים, לא פייקים, יאללה, שלחו ככה, עשו ככה, כל אחד שולח. ואז מה בעצם קורה פה? העשייה, הרי כל אדם, אני כבר אמרתי את זה בעבר, אני פשוט אזכיר לכם, כל אדם שהוא קם בבוקר, נכון שאתם ממלאים את הטלפון שלכם, אז אתם רואים שזה מתחיל מאדום דק, טק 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 טק, עולה לי ירוק. נכון שזה קצב, יש צילום של בטריה. תחשבו שבטריה כזאת יושבת לכם במוח, מצבר או סוללה. עכשיו, כל היום כמה שאתה מדבר, טק יורד, טק יורד, טק יורד. דבר הרבה, תכתוב הרבה, עתק הדבק, תקרא הרבה שטויות, הבטריה שלך הולכת ומתקלט. תגיע לסוף אחרי כמה שעות שדיברת, תהיה בקו האדום. על האבדיל, בין הטלפון לבין האדם, שם אתה לא יכול להתחבר לחשמל בלי שתלך לישון. זאת אומרת, בלי שיהיה לילה ותלך לישון, אנשים, מכיוון שאנשים לא הולכים לישון, אז הם בעצם מסתובבים מעל חצי יום ללא מצברים, ללא און באלף וללא כוחות. הם רק זזים. אין להם כבר כוחות לעשייה. שזה כשאתה אומר לאנשים, קומו, תתנדבו, קומו, זה להציל את החיים שלכם, את המשפחות שלכם, וניתן, כי כל עוד הנר דולק, ניתן ואפשר לשנות הכל. ככה עשה השם בבריאה. פה יוצא שכולם, אמרתי, מדברים בטלפונים, הבטריה יורדת. כותבים טק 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 אס-אמסים, למה זה נקרא? עכשיו נקראת סוף שנת המס. סוף שנת, איזה מס? מס, הרי מה כתוב? אתה פותח ספר שמות, וישימו עליו שרי מיסים לענותו, לענותם בסבלותם. זאת אומרת, אם אתה עכשיו מבין שאתה נכנסת לתוך ימי השובבים, שזה קראו על שמות הפרקים שנמצאים שם, סוף השובבים האלה, זאת אומרת שמפה מתחילה העבדות האמיתית. אז זאת אומרת, כל אלה שיצאו אתמול לחגוג את סוף שנת הסמך מם,
או לא מבינים שהסוף, כל סוף הוא התחלה.